שלום, יום רביעי, ה-30/7/25, 663 ימים שהם עדיין שם. צריך לסיים את המלחמה, צריך להחזיר את החטופים בעסקה, כדי שנוכל לחזור לנורמליות. בואו נעבור קצת על אתרי החדשות הכלכליות. אנחנו רואים בדה מרקר, הכותרת הראשית מדברת על בעצם האפשרות שקיים חרם מצד אירופה על ישראל. הוא קיים כמובן בענפים שונים. אז הנה בהייטק, אני מהאקדמיה חווים את זה גם באפשרות שמקורות מימון כמו הורייזן של האיחוד האירופי לא יהיו פתוחים לישראלים. זה עדיין לא קרה, אבל זה יכול לקרות. יש מתחים שנוגעים להזמנת חוקרים ישראלים לכנסים, יש עניין של פרסום בכתבי עת, יש לא מעט בעיות אפשריות. ובואו נראה קצת מהידיעות שנמצאות. אז כן, מירב ארלוזורוב כותבת על מודל המילואים, כבר שנתיים שאנחנו נמצאים במלחמה, ולדבר הזה כמובן יש משמעות כלכלית עצומה, וזה כוח אדם, מילואים הוא אחד מהם, והדבר הזה הוא לא יכול להימשך לנצח. הוא לא טוב לא למילואימניקים, לא למדינה, לא למשק, לא לכלכלה. אז נראה מה יקרה עם זה. כן, האירוע הכלכלי, המקרו-כלכלי החשוב של היום הוא החלטת הריבית בארצות הברית. אנחנו רואים פה את נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ואת יושב ראש הבנק הפדרלי ג'רום פאוול, וכמובן שתמיד יש מתח גם בישראל בין ראש המדינה ונגיד הבנק המרכזי ששומר על אם הוא שומר על עצמאות. במקרה הזה, בדרך כלל הסוג המתח שקיים הוא שראש המדינה ירצה לראות ריבית נמוכה יותר, ונגיד הבנק המרכזי יסתכל על התמונה הכוללת ועל האינפלציה ועל התעסוקה, ובמקרים כמו בישראל וגם בארצות הברית ישמור על ריבית יחסית יותר גבוהה ממה שהפוליטיקאים היו רוצים לראות. אז אני מייחל גם בארצות הברית וגם בישראל שעצמאות הבנקים המרכזיים תישמר, ושהחלטות הריבית יהיו מבוססות אכן על תחזיות כלכליות ולא על רצונות פוליטיים ואחרים. הידיעה הזאת מדברת על המינוי של חנוך מלביצקי ליושב ראש ועדת הכספים. מלבד הדבר המביש שהוא מינוי של חשוד באונס לתפקיד מרכזי בישראל, העניין שבוודאי גם מפריע לי הוא העובדה שלתפקידים משמעותיים, במקרה הזה בתחום הכלכלה, אבל זה יכול להיות גם בתחומים אחרים, מתמנים אנשים שלא בהכרח יש להם את הכישורים הדרושים לזה. וזה גם בעיה, אבל בוודאי שמינוי של בן אדם שלא הייתי רוצה שיתקרב אליי או לבנות שלי ליושב ראש ועדת הכספים הוא אות קלון לכנסת, לממשלה, למדינה, למי שאנחנו רוצים. כן, ידיעה חיובית מהסוג שאנחנו רואים. אנחנו רגילים לידיעות על מחירות חברות הייטק במיליונים ומיליארדים רבים, וכן, אנחנו יודעים במציאות הנוכחית של בה ה-AI, הבינה המלאכותית, מאפשרת לעשות הרבה דברים במהירות וליישם רעיונות שקודם היה לוקח הרבה זמן לעשות אותם, אבל תוך זמן קצר. אז הנה, אפילו משהו שמישהו עושה פרויקט צד, כמו שכתוב פה, יכול להיות שווה הרבה מאוד כסף, וזה טוב גם לתעשיית ההייטק וגם אני חושב לכלכלה כולה. בואו לא נשכח מה היה האירוע הכלכלי הגדול של השנה בעולם. זה מדיניות המכסים של טראמפ, שהיו אמורים להיכנס לתוקף בתחילת אפריל, ומאז טראמפ עם הזיגזוגים שלו הלך לכאן ולשם. אז ההסכם האחרון היה הסכם עם אירופה על מכס של 15%,
הוא איים במכס על ברזיל תוך התערבות פוליטית גסה כדי שהם ישחררו את הנשיא לשעבר ז'איר בולסונארו. זה עידן אחר ממה שהכרנו. בתור כלכלנים כמובן יש לנו דעה ששכר בינלאומי צריך להיות חופשי ככל האפשר ממגבלות כמו מכסים ומכסות. מצד שני, אני מוכן להכיר בעובדה שלפעמים יש צורך להגן על סקטורים מסוימים בתוך מדינה, ומדיניות סחר בינלאומי יכולה לסייע בזה. במקרה של ישראל למשל, אנחנו מדברים למשל על הגנה על חקלאות על ידי מכסים ומכסות. לחקלאות בישראל יש משמעות שהיא מעבר לעניין המחיר שאנחנו משלמים בסופר, שהוא לא רק תלוי בחקלאים, או אפילו במידה פחותה תלוי בחקלאים, הוא דווקא תלוי במצב התחרות במשק כולו. ולחקלאות למשל בישראל יש ערכים רבים שהם מעבר לשאלה של האם אנחנו משלמים שקל יותר או פחות על קילו עגבניות, ויש הצדקה להגן עליה, ואולי גם על סקטורים נוספים, אבל כן, מדיניות של חסרת הבחנה של הטלת מכסים, כמו שטראמפ התכוון לעשות, ועל בסיס היגיון כלכלי לא קיים, היא בוודאי לא דבר נכון לעשות אותו. נעבור לכלכליסט. אז הידיעה הראשית פה, הכותרת הראשית פה היא האפשרות ש-UMI, יבואנית הרכב, תנפיק. כן, יבואניות רכב בישראל באמת הם תחום באופן מסורתי מאוד רווחי. אנחנו רואים ש-UMI פה אבל גם מחזיקה בפעילויות אחרות. ובואו נראה אם יש כמה ידיעות אחרות. אז כן, אז העובדת לשעבר של OpenAI, חברת ה-AI המפורסמת ביותר, שראשה עומד סם אלטמן, הקימה מיזם, ומרק צוקרברג מפייסבוק, מטא, נמצא בתקופה האחרונה במגמת גיוס אנשי AI בחבילות תגמול, כמו שכתוב פה, עצומות של מאות מיליוני דולרים לאדם, ואנחנו רואים שיש כאלה שגם מסרבים, שזה מעניין. כן, תחום ה-AI בוודאי ימשיך לשלוט בכותרות הכלכליות, אבל גם הוא חלק מאוד רלוונטי מהחיים שלנו, גם באקדמיה שבה היא נמצא, אבל גם בתחומים אחרים שבהם עוד יש הרבה לאן לשאוף. בואו נראה פה, כן, ראינו את זה גם בקטן קודם, רעידת אדמה חזקה במזרח רוסיה, שמתבטאת בצונאמי במדינות מסביב לאוקיינוס השקט, ביפן, בהוואי וגם בחוף המערבי בארצות הברית. נאחל שלא יהיו קורבנות. כן, והנה עוד AI, אנתרופיק, החברה אולי השנייה, לא יודע, אני לא עושה, אין לי דירוג בראש, אחרי OpenAI יש לה את קלוד, את מנוע AI המפורסם קלוד, אז כן, אז 170 מיליארד דולר, שווי, ימים יגידו. נעבור לגלובס, כן, אז שאלה מעניינת לגבי קניון ביג גלילות. ביג גלילות הוא באמת קניון אופנה, בעיקר ביגוד גדול בכניסה לתל אביב מכיוון הרצליה, אבל הוא מפורסם יותר מהכל בגלל העובדה שהוא פתוח בשבת, וזה משהו שבוודאי צריך לעודד אותו. שוב, פתיחה של קניון בשבת פחות חשובה לי מאשר דברים כמו הפעלת תחבורה ציבורית בשבת, שהם מינימום הכרחי לחיים נורמליים בכל מקום בעולם. ובואו נראה אם יש פה עוד משהו. ידיעות מהסוג הזה שאנחנו רואים בכל העיתונים הכלכליים,
איפה לשים את הכסף. אז פה יש את המשקיעים המוסדיים, כן, גופי הפנסיה ובעיקר קרנות הפנסיה, אבל זה גם יכול להיות גופים אחרים, חברות ביטוח ואחרים, כן, קופות גמל. אז זה תמיד מעניין להסתכל מה הם אומרים. מה שעוד לא עשיתי ואולי אני אתחיל לעשות, זה לעשות מעקב מה קורה אחרי שנה נגיד, מה קרה להחלטות השקעה ולהמלצות האלה, לתחזיות שיש לכל מיני מומחים. גלובס מדרגים את 100 המותגים המובילים בישראל, הם עשו סקר והנה דירוג המותגים. הראשון הוא ווייז, שהרבה מאיתנו משתמשים בו, בטח אם אנחנו נוהגים, אז הוא באמת מותג במקורו ישראלי, כי הוא בבעלות גוגל בימינו, או אלפאבית, כן? ואנחנו רואים וואטסאפ וגוגל, והנה סוף סוף משהו שהוא עדיין במידה מסוימת ישראלי, למרות שאוסם הם לא עד הסוף בבעלות ישראלית, ואנחנו רואים שבאמת רוב המותגים המובילים לפי הסקר הזה הם מתחום הטכנולוגיה. באופן מעניין, טמבור, חברת הצבעים, נמצאת, סוגרת את העשירייה הראשונה, אבל כן, אתם יכולים להתרשם מהמשך הרשימה, נגיע עד מקום 30. אוקיי, מה עוד יש לנו? אוקיי, אז כן, בואו נראה בהארץ את הכותרת הראשית. כן, את העניין, הצהרות של הציונות הדתית על סיפוח של רצועת עזה, או של, אולי הם רוצים גם של הגדה המערבית, הצהרות מיותרות, ואנחנו, כמו שאמרתי, אני מקווה לסיום המלחמה שלא יקרה דבר כזה. אוקיי. ידיעה פה על עידית סילמן, שרת הגנת הסביבה, הכי גרועה, כמו שכתוב פה, זה ציטוט של מישהו, אבל אם מי שיקרא את הכתבה, מאת כתב התיירות והטיולים בישראל של הארץ, משה גלעד, אבל נכנס פה לתחום הזה, גם אני חושב השתכנע שאכן המצב הוא לא טוב בתחום הזה. אוקיי? אז זהו להיום, אז נראה מה יהיה בהמשך.